שלום וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. אני בר דדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת לדבר על משהו שאני משתדלת לא לדבר עליו כדי לא לסבך את עצמי. אבל זה משהו שצריך לדבר עליו כי אני רואה את התופעה הזו מתפשטת וכואב לי שיש אנשים שנופלים לזה. אני הולכת לדבר על מטפלים שרלטנים. גם אני כשסבלתי מחרדה ומדיכאון הייתי ממש במצב נואש, הלכתי לכמה מטפלים שהיו שרלטנים, אבל לא כולם כאלה, וזה המזל. ובסרטון הזה אני הולכת לדבר על זה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. כשאני סבלתי מחרדה ודיכאון, והיה לי גם דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, אז חיפשתי טיפול שיכול לעזור לי. וכמובן שחששתי להוציא כסף על משהו שאולי לא יעזור לי בכלל, על הבטחות שווא, שבסופו של דבר סתם ייקחו לי את הכסף ושזה לא יעזור לי. ולצערי כן, נפלתי לרמאויות של מטפלים שהבטיחו לי דברים וגרמו לי לפתח תקוות, אבל הכל היה אשליה. שהבטיחו שהם יכולים לעזור, אבל בסופו של דבר הם באו במתודה מאוד מקובעת שלא התאימה לי, הם כאנשים לא התאימו לי, לא היה לי חיבור איתם, אבל חשבתי שהטיפול שלהם באמת יעזור לי. נתקלתי מלא פעמים באנשים שלא מבינים בכלל מה זה חרדה ודיכאון, שבחיים שלהם לא חוו את זה, שלא נדבר בכלל על דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה, שזה כמעט אף אחד לא יודע מה זה. והם בעצם הציגו את עצמם כמטפלים שיכולים לטפל בזה ולפתור את זה, וכאילו הם יודעים מה זה, אבל הם בחיים לא חוו את זה, אז הם לא באמת ידעו מה זה. יש הבדל בין לדעת מה זה בתיאוריה, לבין לדעת מה זה באמת, מלחוות ולהרגיש את זה. אבל בלי שהם בכלל ידעו מה זה, בכלל, אפילו לא בתיאוריה, הם הבטיחו לי שממש תוך זמן קצר הם יעלימו לי את הבעיה וזהו, היא לא תחזור יותר. אני רק צריכה לשלם סכום כסף מסוים והבעיה תיפטר. ממש כאילו הולך לקרות איזשהו קסם. במציאות לא היה קסם ולא נעליים. חרדה צריך להוציא אותה מהשורש שלה. צריך להבין מאיפה היא באה, צריך לבטא את הרגש שנמצא שם וצריך להבין מה זה בכלל. ואף מטפל לא יכול לפתור לך את הבעיה הזאת, אלא אתה צריך לפתור אותה בעצמך. המטפל שם כדי להנחות ולהדריך וללוות אותך, אבל הוא ממש לא יכול להתחייב לך שהיא תיפטר, כי בסופו של דבר זה תלוי בך. מה שאני יכולה כן להגיד ולייעץ, כמי שחוותה את זה וגם נפלה לכל מיני הבטחות סרק כאלו, וגם כמי שהיום עוזרת לאחרים לצאת מזה, תלכו לאנשים שאתם מרגישים שאתם יכולים לסמוך עליהם. כאלה שהם כנים איתכם, שאתם מרגישים שהם ישרים איתכם לטוב ולרע. אל תחפשו את אלה שמבטיחים לכם שאתם תצאו מזה לגמרי תוך X זמן. זה ממש לא נכון, ואף אחד לא יכול להבטיח דבר כזה. אפשר להבטיח שיפור במידה אבל אי אפשר להבטיח תוצאות כי זה תמיד תלוי בך. גם אני מבטיחה לאנשים שאם הם יעשו את התרגילים והמשימות שאתן להם, הם יוכלו להרגיש שיפור כבר תוך חודש. אבל אני לא יכולה להבטיח שהם יצאו מזה לגמרי תוך זמן מסוים, כי זה תלוי בהם, ולכל אחד יש את הקצב שלו. אני עובדת דרך תרגילים ומשימות שאני נותנת לבן אדם לעשות כדי להגיע לתוצאות. אבל אם הוא לא יעשה אותם, הוא בטח לא יראה תוצאות. אז אי אפשר להבטיח שאני אפתור לך את הבעיה. אני תמיד כנה עם האנשים שפונים אליי. אם מישהו לא מתאים, אני מתנצלת ומסבירה שהשיטה שלי פחות מתאימה. או אם התחלנו את התהליך ואני מזהה שהאדם לא מחויב לתהליך ולא מתמיד עם התרגילים והמשימות, אז אני פשוט מפסיקה את הפגישות. כי אני יודעת מה זה לשלם כסף למשהו שלא מועיל לך. ואני לא רוצה לעשות משהו כזה למישהו אחר. לצערי, לא כולם כאלה. אני לא יודעת אם זה כי הם חושבים שהם יכולים לפתור הכל ולכולם, או כי הם רק מתעניינים בכסף. אבל לצערי יש אנשים שמבטיחים הבטחות שהם לא יכולים לעמוד בהם. אני רואה אותם ברשתות החברתיות בעיקר, אני רואה לפעמים באינטרנט, אבל אני לא יכולה להגיד כלום ולעשות כלום. אני רק מקווה שבאמת אנשים יהיו מספיק ערניים להבין שאותו אדם לא באמת מבין על מה הוא מדבר. הדבר הטוב שלפחות יצא לי מזה שנפלתי על מטפלים שרלטנים, זה שלמדתי אחרי זה איך לחפש יותר טוב טיפול, וידעתי כבר להרגיש מי באמת אכפת לו ומי רק מנסה למכור לי משהו. וגם זו אחת הסיבות שהחלטתי לעסוק בזה ולפתוח ערוץ יוטיוב ולהנגיש את המידע.
כי פשוט רציתי לעזור לכל האנשים שנמצאים במצב הזה, ולמנוע מהם ליפול על איזה טיפול שלא יעזור להם בכלל. ובגלל זה גם אני מאוד כנה עם אנשים לגבי מה מתאים להם. אחרי הפגישה הראשונה אני כבר מכירה את המקרה ואת הבן אדם הרבה יותר טוב, ואם אני רואה שהוא צריך תהליך אחר, אז אני מכווינה אותו לתהליך שהכי נכון לו, ואני ממש אסביר לו מה עליו לעשות, איפה להתחיל ואיך לחפש. הוא ממש יצא לדרך עם כל המידע. אני לא אחזיק אותו בתהליך איתי ואמכור לו הבטחות ושקרים, כשאני יודעת או רואה שזה לא באמת עוזר לו. אם מישהו אומר לכם, תשלמו סכום כסף מסוים, בתוך זמן מסוים כבר תגיעו לתוצאות, בטוח, אני מבטיח לכם, מילה שלי, זה נורה אדומה. כי אף אחד לא יכול לגמרי להתחייב לכם. בטח כשהוא עוד לא מכיר אתכם לעומק. אז באמת, תמצאו מישהו שהוא כנה, שמדבר בגובה העיניים, שמדבר אליכם בשפה שלכם, שגורם לכם להרגיש ביטחון, אמון, פתיחות, כנות, ותתחילו תהליך. כי אולי תוכלו סוף סוף למצוא את השקט הנפשי הזה שאתם מחפשים. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי, כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. אם הסרטון הזה עזר לכם, לחצו לייק כדי שהוא יעזור גם לאנשים אחרים, ואתם יכולים להשאיר תגובה ולפרגן. יאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!